מוכרח שתרצה להרגיש טוב, אני מוכן לקבל את זה. אבל לא מוכרח שיהיה לך רצון, ונראה את ההבדל. לא מוכרח שיהיה לך רצון. אתה מבין בכלל את ההבדל? כן, הבנתי. אם כבר יש לך רצון, אז מוכרח שתרצה להרגיש טוב, אבל לא מוכרח שיהיה לך רצון, יכול להיות שלא יהיה לך רצון. עכשיו, איך עושים שלא יהיה לך רצון? אם חוקרים כל דבר, למה אני רוצה אותו? בסוף אין לך רצון. הבנת? מה הבנת? מה שאלת ומה הייתה התשובה? שאני מוכן לקבל את זה, כי אתה גם לא באמת רוצה להרגיש רק טוב. אם היית רוצה להרגיש רק טוב, היית כבר מזמן להרגיש רק טוב. אבל, איפה אבל? השאלה אם יש רצון. בדיוק. כשאומרים על משהו שהוא מחויב, תשאלי האם הוא מחויב תמיד להיות ככה, או רק אם אז הוא תמיד ככה. אבל אם אתה נולד, אתה נולד כבר עם רצון, לא? נכון. האגו שלך זה רצון. את צודקת, אם אתה נולד, אתה עם רצון. על אותה מודד יש רצון. את צודקת. אז יש רצון, והרצון הוא הדיפולט של הרצון. אם אתה נולד, יש לך רצון. נכון, מסכים איתך, אבל אתה יכול לעשות תהליך שיביא אותך למצב שתחזור להיות לפני שנולדת. סבבה, את זה אני מבינה. את זה אני מבינה, אבל אם אתה נולד ואתה... אם אתה כבר נולד, מחויב שתרצה להרגיש טוב. רגע, לאיפה אין רצון? לא יודע. תגדיר רצון. אתה יכול להגיד שהיא רוצה, אתה יכול להגיד שהיא רוצה. נכון, זה דברים ידועים. אז מחויב שאני רוצה להרגיש טוב. רצון זה דברים שמודם. סטופ, אני איתה עכשיו. מה אתה אומר? מה אתה אומר? מחויב שאני רוצה להרגיש טוב, כי אנחנו נולדים כבר עם רצון. נכון, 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 אבל אם תחקרי עד הסוף, את תצאי מהחוויה של אני קיימת בכלל. אם תצאי מהחוויה שאני קיימת, אז את כבר לא נמצאת על הרצון. אבל איך מחויב שאנחנו רוצים להרגיש טוב? כי עובדה שיש אנשים שסובלים והם ממשיכים לסבול ורוצים להמשיך לסבול, אז זה לא מחויב ש... לא רוצים להמשיך לסבול. למה? יש הרבה אנשים שנהנים מסבל. כן, אז נהנים מזה, אז רוצים להרגיש טוב. אני אסביר לך משהו, תקשיבי. יש משהו שחייב להיות קיים. אתה יודעת מה? הזמן. לדוגמה, הזמן והמקום חייבים להיות קיימים. יכול להיות מקום שאין בשום מקום, יכול להיות... מה זה, מה פירוש חייב להיות קיים? שהוא לא יכול לא להיות קיים. עכשיו דוגמה, יכול לא להיות מקום? איך לא להיות מקום? אם אין מקום, זה גם מקום. יכול לא להיות זמן? לא, כי זה זמן. זה מחויב. יפה, וזה לא מחויב באמת. כי אם כבר יהיה זמן ומקום, אז מחויב שיהיה זמן ומקום. אבל יכול להיות שלא יהיה לא זמן ולא מקום בכלל. אם כבר יש זמן ומקום, אז מחויב שיהיה... אין סוף זמן ומחויב שיהיה אין סוף מקום. אחרי שיהיה זמן ואחרי שיש מקום, אז מחויב שהמקום הוא אין סופי ושהזמן הוא אין סופי. כאילו לא יכול להיות שיהיה זמן שלא יהיה בו זמן, ולא יכול להיות שיהיה מקום שלא יהיה בו מקום. אבל יכול להיות שבכלל לא יהיה לא זמן ולא מקום. לגמרי שלא יהיה. מבינה? כשאת רואה שמשהו מחויב, תשאלי האם הוא יכול לא להיות בכלל? כאילו, האם יש משהו שאם הוא לא יהיה, אז גם זה לא יהיה. זאת אומרת, אם נגיד לא הייתה מציאות, אז לא היה רצון להרגיש טוב, נכון? וחייבת להיות מציאות? לא. שלנו חייבת להיות מציאות? לא. לכן לא חייב שאני, מבינה? אז אם התודעה מחוברת ל- יש מציאות, יש אני, יש זה, אז יש רצון. אז בנפרדות זה כן מחויב לרצון להרגיש טוב. אם את קיימת, מחויב שיהיה לך רצון, ומחויב שתרצי להרגיש טוב, ושלא תרצי להרגיש טוב עד הסוף. כי אם את תרצי להרגיש טוב עד הסוף, אז יהיה לך רק טוב, אז לא יהיה לך טוב. בגלל שאת רוצה להרגיש טוב, אז את לא רוצה להרגיש טוב, מבינה? אבל כל זה, זה רק אם. כי אם התודעה עצמה עוברת למקום של אין הבדל בין דבר להיפוכו... זה ברור לי. הבנו את העניין? רגע. כן. עכשיו תהפוך לי. מה להפוך? אין הפך. למה תינוק? נו. הוא זה שסובל יותר מהמבוגר. למה הוא סובל יותר מהמבוגר? יפה. כי המבוגר... כי המבוגר יש לו יותר תירוצים להבין למה זה קורה לו.
הילד עדיין לא תירוצים. יכול להתמקד על כמה... הסבל, כן, המבוגר, המבוגר נגיד יכול להיחס במשהו, התינוק אין לו מה להיחס. זה היפוך. התינוק גם לא מוכן. זה תמיד משהו ביחס למשהו. אתה יכול להגיד, התינוק היה לו כל כך טוב קודם, שעכשיו הוא סובל עוד יותר בדיפול שלו בכלל. הוא עוד לא התרגל לעולם וגם שורפים אותו. כאילו גם רע לו מזה שהוא פה וגם רע לו מזה ששורפים אותו. שני רעים. הבן אדם המבוגר כבר התרגל לזה שהוא פה, זה לא רע לו, עכשיו רק רע לו שהוא שורפים אותו. אתה רצית שאני אפוך, לא? אני עדיין לא הבנתי את ההיפוך. מה אתה רוצה להגיד? ההיפוך. של מה? מצד אחד, יש... מה הדבר ומה אתה רוצה להפוך? אוקיי. מצד אחד אתה אומר, עזוב תינוק, ואם אין לך, אין לך ידיעות, אין לך מודעות, ככל שיש לך פחות מודעות, ידיעות, נניח, אז אתה פחות סובל. וככל שיש לך יותר ידיעות, אז ככה אתה יותר סובל, כי ככל אתה נאחז, אתה נתפס... זה לא נכון. הוא שטר אותה. אז מה ההיפוך? אוקיי, ההיפוך אומר שככל שיש לך יותר ידיעות, אז מהיבטים מסוימים אתה יותר סובל, ומהיבטים מסוימים אתה יותר נהנה. בן אדם נגיד דתי, שנשרף על קידוש השם, יכול להיות שזה חוויה מאוד גדולה. יכול להיות שהוא חווה התעלות רוחנית, משמעות לחיים, עד שהוא מת הוא חווה משמעות. אדם שאין לו דתי ידיע, הוא רק חווה את הכאב, הוא לא יכול להגיע אותו עם איזו משמעות רוחנית פילוסופית. אוקיי. תבין, יש טוב ורע, יש...